הגעתי לכנס החיונאים, ספרייה הלאומית. אז הנה, הספרייה הלאומית נמצאת כאן. שלט, חוב אליעזר קפלן, מקור החוכמה. והיום היא נמצאת איפה? מול הכנסת, שהיא שם. ולצערנו, היום, כנסת זה מקור הטיפשות. ממש ככה. מקווה שהטיפשות שיוצאת מהבניין הזה לא מקרינה על אנשים החכמים שנמצאים פה בספרייה הלאומית. הייתי כאן בערך לפני 3 חודשים פגש אחר, עניין יפיפי. עזוב אותו ב9 בערב. עד שהכניסה לא מפה, אבל אני אמצא. הכניסה היא מפה, אבל לאן שאני צריכה להיכנס.